Salam, ben Shabbat, salam le Kulam, ben le Kulmi, c'est Manu, Versum, la bête Chabad virtual, ben YouTube. כי אנחנו נמצאים בחג הסוכות ולא סתם בחג הסוכות אלא ביום הושענא רבה. כן, שביום הזה חותמים את כולם או לחיים או למוות חס ושלום. וגם אנחנו נמצאים בערב שמחת תורה וכאן אצל הרבי חוגגים לפני יומיים. יום אחד חוגגים את שמיני עצרת ורק ביום השני חוגרים את שמחת תורה. ובשמחת תורה אז גומרים את הספר תורה ומתחילים אותו מחדש. כתוב וישבור משה את הלוחות לעיני כל ישראל. רגע. נראה לי שכתוב את זה פה. לעיני כל ישראל. אז רן שאומר על זה יישר כוחך הנה ולכל יד החזקה ולכל המורה הגדול אשר אתה מוצא לעיני כל ישראל. אז רן שכותב לעיני כל ישראל על הלוחות הברית שהוא שבר אותם. והסכים הדעת הקדוש ברוך הוא לדעתו שנאמר אשר סיברת יישר כוחך שסיברת. אז הרבי אומר פה ונשרי חיון
Elle demande Ehmatim, c'est la reine, la pasouque, mais d'abord, alcool, la malotte, c'est le même, c'est alcool, anisim, alcool, ma soeur, הלך לטייל לעשות בטן גב והניח את הארוסה שלו עם כל הספורות ובגלל שמשאיר את הארוסה שלו עם כל הצפחות אז יצא עליהם על השם רע עמד השוסבין שזמי שהולך מאחור עם הפרחים אז הוא קרא את הכתובה אמר אם המלך הוא זה הוא יגיד לי להרוג אותה אז אני אגיד לו שזהו אני כבר לא איתו אז זהו הוא לא טוב זה המשל ומה נמצא לרבי אומר המלך זה הקדוש ברוך הוא הנפחות אלו הערב רב והשוסבין זה מי שרבינו ובעצם מי שרבינו הוא פחד שיצא על בני ישראל שם רע אז בגלל זה הוא זרק את הלוחות הברית. ועל פי זה מובנת בפשוט. המעלה של מי שרבינו בסבירת הלוחות. שמעלה זו נולדת הרבה יותר מאשר כל המעלות שלו. שהרי מובן גודל ויקר ערך התורה בעיני מויש רבינו ובפרט שעוד שקיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא ואף על פי כן כאשר מויש רבינו הרועה הנאמן והאוהב ישראל
charisme comme le Fahed, Saint-Méthiot, c'est la Lourdes et Roland Lefoua, Rasmussoulin, Bebne Joël, and Loïsin, Ben Savarat Lourdes. וזה בעצם על הלימוד זכות של הרבי על מייס רבינו. בעצם הרבי לימד זכות על מייס רבינו. על זה שהוא לא פחד מכלום ושבר את לוחות הברית בלי לחשוב מה יגידו וכולי וכולי. וכך הרבי לימד עליו זכות. אז כאן אצל הרבי חוגגים ימיים, חג יום אחד את חג מיני עצרת. ובמייס יצובן את חג שמחה סטרי. ואני ממליץ בחום לכל מי שיש לו אפשרות לטוס לשמחת תורה לרבי, אז תקנו כרטיס עכשיו ותעלו על המטוס של הרבי. למה? כי זה חוויה. עכשיו נספר
C'est pour le chocolat. Ma taille sera où? Et t'aurais bu. On a mortable l'intérêt à Godol. Un arnoubé, un arnoubé, ברכת התנים בשמחת תורה. אז הגיע שופט כהן מהארץ לרבי. לשמחת תורה. אממה, אותו שופט כהן התחתן עם גרושה. ולפי התורה אסור לכהן להתחתן עם גרושה. אבל הוא לא היה אכפת לו מכלום, אז הוא התחתן עם הגרושה. טוב, אז הרבי, אז הוא הגיע לשבת שבתי, וכולם רצו להרוג אותו כמעט. אבל הרבי אמר להביא לנו ספר תורה. ולא סתם ספר תורה, אלא ספר תורה כבד. טוב, אז הביאו לו ספר יותר כבד, והוא החזיק. את הספר תורה. ולמחרת, אז כל העיתונים החרדים הם כעסו וזעמו על איך זה שהלובביץ' הרבי עושה את ה... את הגבעת הזה ונותן לכהן שהתחתן עם גרושה לקחת ספר תורה. הקו של הרבי זה היה אמת.
אם הרבי הוא לא היה אמת עד היום חבד הצעיר יכולה להיות אולי כמו שר החסידיות. אבל בגלל שהקו הוא חשיבה והקו שבו הרבי הלך זה אמת עד היום חב"ד גודלת ומתפתחת 29 שנים אחרי מה שקרה מה שלא קרה בגימל תמוז תשנ"ד. עד שיהיה שבת שלום וחג שמח לכולנו ושנתקדם תכף ומאוד מאמין להתוועד עם הרבי מלך המוצלח סליטה. שבת שלום לכולם.